שלום לכולם. היום החלטתי לערוך שיעור דווקא למתחילים, דווקא אנשים שרוצים לדעת מה זה לנגן, או איך לנגן, או כל הדברים שקשורים. אז נתחיל בכך. המילה מקצב, מקורה טמון במילה הקצבה. אמנם קצב גם יכול להיכלל, אבל הקצבה יותר מתאים וגם יותר נוח להבין ממנו. עכשיו, ההקצבה בעצם נוגעת לכמות של, בדרך כלל, רבעים, או שמיניות או חלקי 16. אם לדוגמה אני מקציב לעצמי 4 רבעים, כדאי שאני אשאר בתחום של 4 רבעים, ואז המקצב יהיה במסגרת הזאת. 1, 2, 3, 4. ברגע שאני נמצא בתוך המסגרת הזאת, ואני מבין בכל פעם שה-1 הוא אותו 1, לדוגמה, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, אז יש לי בעצם תדר שעליו אני יכול לבנות. זאת אומרת, אני למד עכשיו לנגן את המקצב הראשון שבעצם מחולק. זאת אומרת, יש לנו איזון, והאיזון בא לידי ביטוי בכך שאני בעצם מנגן 4 רבעים, 2 רבעים ראשונים הולכים 1, 2, והאיזון שבא כנגד הוא 3, 4. אוקיי? פשוט מאוד. זאת אומרת שמה שיצא לי, אם אני אחבר את הכל, זה 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. פשוט מאוד. עכשיו, ברגע שהתרגלנו, וחשוב, גם לנגן את זה עם מטרונום, גם לא להתפשר על איטיות. אפשר לנגן כמה לאט שרוצים, ומומלץ כמה שיותר לאט בהתחלה, בכדי להסביר למוח טוב טוב. הרבה פעמים אנשים חושבים שאנחנו בעצם ידיים ורגליים, שאנחנו מנגנים ואנחנו זזים, אבל זה שטויות. כמו שאוטו לא יכול לנסוע בלי נהג, הגוף הזה לא יכול לזוז בלי מוח. ואני מלמד אתכם, ללמד את המוח שלכם, איך לנגן ומה זה לנגן. אוקיי? אז תזכרו, ספירה זה דבר חשוב מאוד כי הוא פועל בתוך המוח, ודיוק, עבודה עם מטרונום, גם פועלת עם המוח. למעשה עבודה עם מטרונום בנויה מריכוז. זאת אומרת, ברגע שאני רוצה לנגן עם מטרונום, כל מה שאני צריך לעשות זה להתרכז. זה אפילו די קשה לצאת מהקצב כשמרוכזים. אוקיי? תזכרו את זה, זה חשוב מאוד, כי הרבה פעמים אני מקבל שאלות כמו איך להישאר בקצב, או למה אני יוצא מהקצב, או למה אני בורח מהקצב. ברגע שמנגנים בלי מטרונום, אנחנו מתרגשים. זאת אומרת, אנחנו מתחברים למוזיקה, אנחנו מתחברים ללהט. וברגע שאנחנו עושים מעבר או דואגים שלא נצליח אותו, או דברים כאלה, אז אנחנו בדרך כלל ממהרים. יכולים גם לאחר, אבל בדרך כלל ממהרים מהריגוש. אז חשוב לנגן עם מטרונום, גם בחזרות, גם בהקלטות, גם באימונים, הרבה עם מטרונום, ולאט לאט לקבל ביטחון, שבעצם קצב זה דבר שקשה לשנות אותו, רק צריך לדעת להתרכז בו. אוקיי. עכשיו, ברגע שניגענו את המקצב הראשון, ואני אדגים אותו שוב, כשזה בהילוך מהיר זה ברגע שהתרגלנו למקצב הזה, כל מה שאנחנו רוצים לעשות זה להתחיל לשנות את היחסים. זאת אומרת, היו לנו 4 רבעים שחילקנו אותם חצי-חצי. 1, 2, 3 ו-4. עכשיו, אני רוצה להתייחס אל אותם 4 רבעים כשמיניות. זאת אומרת שהם רק חצי מתיבה. כלומר, 1, and, 2, and, 3, and, 4, and. ואז אני בעצם לא מנגן חצי ומחשיב אותו כתיבה של 4 רבעים, אלא אני מנגן כפול ומחשיב את זה ל4 רבעים. שימו לב, הספירה היא מאוד חשובה כאן. שימו לב. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and. עכשיו, למה זה משנה בכלל אם שניהם נשמעים אותו דבר? הסיבה היא שאני רוצה להיות יותר מעניין באותו שטח. זאת אומרת, שאם אני נגן 2 רבעים, כמו מקודם, זה יישמע ככה.
או. אוקיי, ועכשיו אנחנו בעצם רוצים לדעת איך לפתוח את עצמנו לארבעה רבעים עם גיוון. זאת אומרת, שאני אוכל לשנות במהלך כל התיבה ובתוכה את העניין. זאת אומרת, לדוגמה, הסיבה היא שמקודם ניגנתי רק 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. ועכשיו אני מנגן 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and. אוקיי? עכשיו, האימון שלנו, אגב אני ממליץ על ספר נהדר שקוראים לו מיני מונסטר, מאוד קל לעבוד איתו. יש הרבה וידאוים ביוטיוב ובכלל באינטרנט שמסבירים איך לעבוד איתו, הוא ממש קל. וככל שאנחנו גדלים עם הנגינה, אנחנו רוצים לשנות את היחסים בין הבאס לסנר, ואז נוצרים לנו מקצבים כאלה לדוגמה.